ويا عص إتميلها افود مع سأو رج كليل تخلد وفي معيل بتوخو كفي تحرى لفيف سافيف لوي كريه ويعسو على شلة معيل ريمونه تخلد وارقامن وطول عاتشني משה זר, ויעשו פעמוני זהב טהור, ויתנו את הפעמונים בתוך הרימונים, על שולי המעיל סביב בתוך הרימונים, פעמון ורימון, פעמון ורימון, על שולי המעיל סביב לשרת. כאשר סיבה אדוני את משה, ויעשו את הקוטנות שש מעשה אורג, לאהרון ולבניו, ואת המסנפת שש, ואת פערי המרבעות שש, ואת מכנסי הבד שש מוש זר, ואת האבנת שש מוש זר, ותכלת וארגמן, ותולעת שנים מעשה רוקם. כאשר סיבה אדוני את משה, ויעשו את סיס נזר הקודש זהב טהור, ויכתבו עליו מכתב, פיתוחי חותם קודש לאדוני, ויתנו עליו פתיל תכלת לתת על המסנפת מלמעלה, כאשר סיבה אדוני את משה, ותכן. כל עבודת משכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל, אשר סיבה אדוני את משה כן עשו.